שהמילים מסורות מה היא להכיר כמה שהיא מדהימה. מעבר לזה שהיא אינטליגנטית בטירוף, כי אומרת לסיים את תואר כרפואה, אני אוהב דוקטור דניאל בן ארי. מהיום הראשון עוזרת לכל המתקנים להידבק בחיידק הדלקטה, עוקדת עם כל המתקדמים, כל הבינוניים, כל המתקנים, עוזרת עם כל הלב, נותנת מהלב הנשמה ואחת הנשמות הטובות ביותר. עכשיו מדברת כמו מוקר, עובדת על הפרבים כאלה, ועוברים לך כל כך כל כך הרבה, אנחנו נוצר על עצום שרוצה לרקוע את החברים. בואו ניתן המון אהבה לדניאל.